ולגבי המטוס הזה, הספיטפייר 057, הספיטפייר שחור, מהו הקשר המיוחד שלך איתו? אתה היחיד שהטיס אותו אחרי אייזר ולפני דדי. פה אייזר בזמנו, כשהוא היה מפקד בסיס, אז הוא שמר אחד מהספיטפיירים. היה לו פעם מפקד טייסת ב-RAF, שהיה לו ספיטפייר שחור, אז הוא הלך ועשה מטוס דומה. והוא היה טס עליו. עכשיו כשהוא נעשה מניסטר אצל בגין, בגין אמר לו, מסיר למיניסטר, אתה עכשיו מיניסטר, ואתה לא יכול להיות טייס, אתה תעביר את זה למישהו שאתה חושב, שהוא יטוס את זה. הוא אומר, בשבילי רק דני שפירא יכול לטוס עליו. דני שפירא, אני קיבלתי את המטוס הזה ועשיתי עליו פה בארץ, הייתי עושה תצוגות בכל מיני מקומות, והכי מעניין היה שטסתי עם F-15 במבנה מכונס ביום עצמאות אחד, אני לא זוכר איזה יום עצמאות זה היה, טסתי זה עד יד F-15. ה-F-15 היה במהירות נמוכה ואני טסתי מהר. בקיצור, כל טיסה שלי בספיטפייר היה לי בראש באטל אוף בריטן. תדע לך, אתה מטיס את המטוס שהציל את בריטניה, וזה יציל את מדינת ישראל. זה היה בשבילי כל הזמן. נתנו לך מפקד חיל אוויר אישור מיוחד בגיל 72, לעשות ביום העצמאות, ב-1998, כן. עוד טיסה. נכון. שנים אחרי שכבר בעצם הפסקת. כן. אבל לצערי, הייתה שם תקלה, היה קצר חשמלי, והבטריה שם נדפקה, ולא יכולתי לבצע את הטיסה הזו. אבל לא היה לי בעיה, אני גם היום, בעיניים סגורות, אני היום יכול לטיס ספיטפייר, אותו דבר מרשם.